מאמי, מה אתה עושה? מה אני עושה? אני כותב את כל מה שמפריע לי בזוגיות איתך מאז שאת בהיריון. מה מפריע לך? סיימתי. שומעת? קודם כל הגזים. כן. לא נהג מסעית, אין סיבה שתקחי לו את הגזים שלו. 2, נהיית שקרנית. כשאומרים לך שזה שלך, מה פתאום? מאשימה דברים, גם קוקה, אבל זה שיש לך כלב. 3, השמנת, בואי נדבר על זה. 4, את לא מודעת לזה שהשמנת. לא, אני בעיה, כאילו, אנחנו במיטה עוד מסתובבת, נשמה, מוות בעריסה יכול לקרות גם לבעלך כשאת שמנה. 5, זוכרת שכשאני הייתי 190 קילו, אמרת לי, אתה חייב לעשות עם עצמך משהו? כן. ראי ערך. 6, את צוחקת מכלום? כאילו, את צוחקת מדברים לא מצחיקים. אוקיי. 7, את בוכה מדברים לא עצובים. את בכית מכתבה על דני רובס! הוא ריגש אותי, מה? מה ריגש? 8, איתי? כן. את אוכלת כמו חזיר. אני רעבה. 9, נו. את לא אוכלת חזיר. 10, כן. מתי תפסיקי לאכול פה כלוסתה? אבל אם את אוכלת כל כך הרבה, אני אשמח שתבוא איתי לפחות לסופר. 11, נהיה לך משחק חדש ומטומטם של אני אבכה בלי שהוא ישים לב, ואז אני אשאל אותו למה הוא לא שם לב שאני אוכל. אוקיי. אוקיי? הרגעים שאת צריכה שקט, את גם צריכה להיות בשקט. בסדר? התוכנית בטלוויזיה שאת רואה נקראת פרסומות, תעבירי אותה. זה מוכלח. אני אוהבת פרסומות. כן. את מכירה את המונח טפשת הריון? כן. המצאת אותו. ואני אסביר. תסביר. אני אסביר. את שאלת אותי מי היה הסנדק של אחיינית שלך. ממי, אין מה לחתוך, אין מה להחזיק, אין סנדק. נהיה לך חשק כזה דברים שאנחנו לא מכירים. מה זאת אומרת? אבטיח כחול. ענבים קרים. איך פתאום באמצע הרחוב את רוצה שאני אביא לך ענבים קרים? בחוץ 40 מעלות, אבל פתאום מה, אם נקרר עם ענבים? אין ענבים קרים. בקשה לגיטימית. הלאה. את רוצה לצלם הכל? זה דו סטרי. אני רוצה ממש לקחת לתשומת ליבי. וואו, אני איתה! נהיה לך פוביה ממאווררים באוויר. תראה. את לא אוהבת שיש אוויר בבית. מפריע לך מזגן ומאוורר. אוקיי. את לא תפילי אותי. אני לא אפיל אותך. כן. אוקיי. התחלתי להיזכר בדברים מאוד ישנים. מה זאת אומרת? ענית לי השבוע על שאלה ששאלתי אותך בדירה אחרת. אמיתי? כשאת צוחקת בורח לך פיפי. איך אתה יודע? את יושבת על הספה שלי.